חדר 3201, חוזר. מוגש בחסות אולד ספייס, חדר 3201. אבישי, מה הייתה התחפושת הראשונה שאי פעם התחפשת אליה? וואי, תחפושת ראשונה? תנסה להיזכר כזה. יואו. נראה לי מיקי מאוס או משהו כזה, משהו בסגנון? מה, מיקי מאוס אחי? יש מצב. וואלה, לא יודע. פורי סמך! ידעתי אחי, ידעתי, אמרתי לך. טוב, אז חזרנו לראיין שהוא חדר 3201. אנחנו עם ענבר עוז מכיתה 6. ענבר, מה הפעם הראשונה שהתחפשת? למה התחפשת? וואי, התחפשתי ליצן. ליצן? כן. אתה יודע, ליצן זה מעניין ממש. זה ממש מגניב. טוב, אז חזרנו וכמו שאתם רואים השלט יותר גבוה מניצן. עכשיו ניצן, אנחנו שואלים קצת שאלות על פורים. אז מה הייתה התחפושת הראשונה שהתחפשת ליצן? משהו כזה ליצן לדעתך? מלכת החושך. מלכת החושך? איך התחפשת למלכת החושך? יש תחפושת, זה שחור? פורי שמח! אז פורים שמח שיהיה. פורים שמח, קורס היום. עשיתי לפרח. פרח? איזה פרח? כפתור ופרח. פורי שמח! פורי שמח! יס! אם אתה אומר, אתה יודע. פורי שמח! זה שוב, לאור החושך. וגיליתי שהתחפושת לא עולה. אוקיי, אז אנחנו ברעיונות עם טל קמחי מכיתה 7. רעיונות פורים ככה. טל, אתה זוכר מה התחפושת הראשונה שהיא פעם התחפשת? ביחס למה? אני חושבת שזה היה ליצן. ליצן? ליצני. אנחנו מאוד אוהבים ליצנים, רק לפה. אנחנו מאוד אוהבים ליצנים פה בקורס. זה נכון. טוב, אז כמו שאתם רואים, אל תתעסקו בחדר 3201 שזה מגיע לפורים. יש לנו את ליאור.